ישר. קליימן זה בשבילך. אם נספיק נקליט גם שירים של נתניה. קליימן זה בשבילך. תראה איזה אוי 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 אני דופק לך. אוי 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 קטו מולה קטו מולה קטו מולה עולה עולה קטו מולה קטו מולה כולם לקפוץ כולם לקפוץ כולם לקפוץ, כולם לקפוץ, כולם לקפוץ. כל מה שבא לנשמה, הצעה כתומה. יש לנו משוגעים פה. איזה דגל. טוב! כמו שאנחנו יודעים. ג'ונה! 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 קח את הדגל קצת הצידה, אני מצלם אחי. קצת הצידה, למקום אחר פשוט. הנה קליימן, אני יודע שחפרתי, אבל חכה רגע. תתקבל. נה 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 איזה יופי. על הקליימן, בשבילך קליימן. לצד לצידי הכתום. אין צהוב אצלנו אחי, כתום. הכתום צובע את הארץ, הרגש עכשיו סבתא קליימן עולה. זה אתה לא מכיר. כמו שאתה רואה תום לא יודע לתופף? סתם. מה אתה קשור? מה? תום! עולה
סרטון של 5 דקות. לא, אני לא מגזים. טוב! יאללה נתניה! כולם להריע! כתום בעיניים! אמרתי לך, הכל כתום. כתום ברקיע! אין יציאה אחי, די, צופף. לאט שתגיעי, אלך אחרייך עד הסוף, עד הסוף. לא, אי אפשר אצבע. צריך להלחין את זה. בקור ובחום, אלך אחרייך, לכל מקום. כתוב זה בדף, עכשיו עד המוות, ביחד כולם עד הסוף, עד הסוף. יאללה! לא נפסיק לעודד, לא נפסיק לשיר, כי אנחנו ביחד. איתן, להתחיל לעלות? ובנימה הזאת אני מסיים לך את הסרטון, שיהיה לך דש חם מלב הים.